סט של, קיבלתי פעם באמריקה מיצרן שספור. הופה, הוא מאבד חלקים, שימו לב. איי, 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 תרשמו, תרשמו. שייבה נפלה? שייבה תאיתור מאוד חשוב היה. זה עובד גם בשייבה, לא? מה תחילה? בבין איזה מקולקן, לא ציקי, נותן לי בשייבה. אופי, איך אתה אימות? זה התפקיד שלי, לחפש את התפקיד שלי. ציקי, מה, בשביל מה אתה נמצא שם? לא, אני לא רואה. זה בשביל השייבה. תראה, יש פה שתיים. שייבה ציקי, תראה איתם. יעקב, תיקח בחשבון, צריך לחזור למחסן. הוא נמצא את הקל. אני עשיתי לכם כל כך בטסטים, אתם מסוגלים? You're all medicine, יעקב. You're all medicine. וואו, אני רואה, מפה אני רואה את התקלה, יעקב. אוי, זה שרוף. מה התקלה, לא? עכשיו פירקת את זה, אתה אמור לראות תקלה מאוד ברורה לעיניים. לא יודע שפירקת את זה. אני יודע איפה את מפויכת. איך זה אמור לעבוד, יעקב? שנייה. איפה אזור הלחץ הגבוה ואיפה אזור הלחץ הגבוה? ציקי, צריך עזרה, צריך עזרה, צריך עזרה. זה נכון או לא? אם מישהו רוצה עוד קפה, זה אפשרי. כן, יפה, יפה. דבר ראשון, הוא פתר את הכיוון. או, בעזרתה של אופן. יפה מאוד. הדבר השני הוא, אופן כבר גם בלי. יש חור בזה. לא, יש חור בזה. כפיים. כל הכבוד. יש פה חור, לא רואים אותו. חור בדיאפרקה זה דבר טוב. כתדיון סבתא. אבל מה אתם הכי מקרים שאני נוגע להם? אני לא יודע. אוקיי. טוב. רגע, לא סייע. רגע. אוקיי. את השדות בסוף. אז יעקב, רגע, אתה הבנת את הקלה? בסדר, התחברת. שיגיבו את זה.